ביקור בית מוזמנת. איך באמת נראה החופש הגדול בבית של השכנים? בית מספר 1. מכירה את האימהות האלו? הן אטרקטיביות ומגיעות מלאות מוטיבציה, מתפקדות כמו רכזת קייטנה מצטיינת ומפעילות את הילדים בחופשה עמוסת מעש, וכך זה נראה. השעה 8, תפילה וארוחת בוקר, 10, יציאה לפארק, שייט וגלידה, השעה 1, יצירה מודרכת לשיפור המוטוריקה העדינה, ב2, כבר עייפים, יש מריבות וגם הרבה תסכולים. כמה נתתי לכם היום? כמה התאמצתי בשבילכם? למה אתם לא שבעים? למה לא מרוצים? למה אתם רבים? זה יכול להתחיל אחרת, ואת מחליטה. בית 2, שעה 8:30, הבוקר מתגלגל לו בשקט, את עדיין עם כוס קפה, הילדים עסוקים עם עצמם ועם הצעצועים, תכף נתפלל ונכין ארוחת בוקר. בשעה 11 זה מוזיקה, זה סיפור, חומרי יצירה, מכשירי כתיבה, הם יצירתיים הילדים שלך. בשעה 1 מריבה קטנה, אבל זה לגמרי בסדר, היא מסתיימת מהר מאוד בפשרה, עוד אפילו לא הספקת להתערב. ב4 מתחשק לך לצאת איתם לגינה, איזה כיף זה יהיה, כולם שמחים. תגידי, איך מתרחש הנס הזה? איך ייתכן שילד שמקבל פחות רגוע ונינוח יותר? או אולי נשאל אחרת, מה בך מאפשר לילדים שלך להיות נינוחים? כשאת אימא מספקת חוויות ותעסוקה מגוונת, אבל עוד הרבה קודם לכן, את אימא שרואה את עצמה, את מאמינה ביצירתיות של הילדים, ואת מכניסה לתוך עצמך ולתוך הבית שלווה, ואת מנהיגה את הילדים ואת האווירה בבית, בביטחון. אז איזה אימא את רוצה להיות בחופשה הזאת? את בוחרת. אני מזמינה אותך לבחור ולקבל תכנים חינמיים שיאפשרו לך לבחור ולהיות האימא שאת באמת רוצה להיות. יהיה שווה.